בשבוע שעבר התחלנו לראות תורה בליקוטי מוהר"ן, תורה נ"ב. התורה נקראת הנאור בלילה. וידוע, בברסלב ידוע שזו התורה היסודית של כל עניין ההתבודדות. והתחלנו לראות את התורה הזאת, התחלנו לדבר, ללמוד אותה. נזכיר בקצרה מה שדיברנו. בתחילת התורה רבנו מדבר על העבודה שלנו בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא למעשה שלח אותנו לפה. כמו שחז"ל אומרים, שלעתיד לבוא, מה תשיב לשולחך דבר? זאת אומרת, יש המשלח ויש השליח. אנחנו השליחים של הקדוש ברוך הוא, והוא נתן לנו עבודה. ורבנו מתבונן בפנימיות של העבודה. הכלים, הדרך, זה על ידי תורה ומצוות. אבל מה התכלית של כל זה? למעשה, מעצם מצד הנשמה שבתוכנו, שאנחנו בבוקר אומרים לקדוש ברוך הוא תודה על זה, אלוקיי נשמה שנתת בי טהוריי, הנשמה היא טהורה. מה הכוונה היא טהורה? הכוונה אין לה מידות רעות, אין לה תאוות, אין לה שגעונות של העולם הזה. אבל ברגע שהנשמה באה לעולם, ברגע שהנשמה באה לעולם, אז הקדוש ברוך הוא הדרך שהנשמה מתלבשת בנפש בהמית. ובנפש הבהמית יש את כל המידות הלא טובות, יש את כל השיגונות, כל התאוות. ולכן אנחנו, כל עוד אנחנו בעולם הזה, תמיד האדם בעצם בהתמודדות ובמלחמה. מצד אחד, נשמה אלוקית שרוצה את האמת, רוצה את הטוב, רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא ולעשות את רצונו. ומצד שני, יש נפש בהמית שהיא רוצה בדיוק הפוך. על כל מידה טובה ועל כל דבר טוב שיש בנשמה אלוקית צריך לשים מינוס, ואז יודעים מה זה הנפש הבהמית. ובאמת, בשעה שהנשמה באה לעולם, זה לוקח שלבים עד שהיא מתלבשת. עד ש... זה הראש אז ומהי עבודתנו בעולם הזה? העבודה שלנו זה אנחנו ננהיג את הנפש הבהמית ולא היא תנהיג אותנו. כי באמת אי אפשר לחיות בלי תאוות בעולם הזה. ויש מקומות שהתאווה היא מצווה. לדוגמה, מתי יש לנו תאווה שהיא מצווה? שבת. כתוב בגמרא וגם בשולחן ערוך, ימעט אדם אכילתו ביום שישי, ערב שבת, כדי שיכנס תאב לשבת. זאת אומרת, תאוות אכילה בשבת, לא הכוונה לגמור כמה סירים, אבל עניין של קצת, זאת אומרת, שיהיה תאווה לאכילה בשבת, זה מצווה. יש מקומות שהתאווה היא בעצם מצווה. לכן, מזה אנחנו נלמד שהעבודה שלנו זה לא לבטל את התאוות, אלא לשלוט על התאוות, להניג את התאוות. ובאמת, להניג את התאוות זה יותר קשה מאשר לבטל אותם. כי אם אדם היה יכול לפרוש לגמרי, נניח שהיה מציאות שאפשר לחיות בלי אכילה, אז אולי יומיים, שלושה, ארבעה, עד שבוע היה לו קשה. אחרי שבוע כבר לא היה רוצה לאכול. ואם הוא היה יכול לחיות בלי אכילה. יותר קשה זה כל יום לחזור ולאכול, אבל לאכול, באופן כזה שאנחנו מנהיגים את האכילה, לא תאוות האכילה מנהיגה אותנו. אמרנו פעם שאחד הניסיונות שאפשר לראות את זה, זה כשאדם יעשה עבודה פשוטה. בעניין הזה של לסלוט, עבודה מאוד קלה ופשוטה. בין ביס לביס, לעזוב את היד מהמזלג או מהכפית. ואז פתאום מגלים שיש איזה דבק נסתר שלא נותן ליד לעזוב את זה. למעשה, זה באמת הכי קשה, זה להניג את התאוות. ויש בחינה, יש מצב בזה, הזכרנו את זה שבוע שעבר, שיש בזה שתי מדרגות באופן כללי בעבודה. הבעל שם טוב קרא לזה התקפיה והתהפכה. התקפיה זה הלוואי שאנחנו נהיה במדרגה, זה המדרגה הראשונה, זה התקפי, הלוואי שנהיה במדרגה הזאת. מה הכוונה? יש תאוות, אבל אדם שולט עליהם. אנחנו מנהיגים את הלב שלנו. התהפכה, זה כבר מדרגה של צדיקים מאוד גדולים,
שהפכו את כל התאוות כבר לאור אלוקי. זה נקרא התהפכה, זה מלשון שהרע מתהפך כבר להיות טוב. ואז אין כבר רצון לעשות דבר שהוא נגד רצון הקדוש ברוך הוא. כל דבר זה כבר מאיר. זה כבר מדרגה מאוד גבוהה שזכו צדיקים יחידים, וזה היה המדרגה של אדם הראשון לפני החטא. לפני החטא לא היה לאדם הראשון יצרה לעשות נגד רצון הקדוש ברוך הוא. ואז שואלים את השאלה, אם לא היה לו רצון, לא היה בפנים. היום, לפעמים אנחנו לא תמיד עושים מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה. למה? כי יש לנו יצרה. אז זה מובן. אבל אצל אדם הראשון, איך הוא חטא אם לא היה לו רצון מנוגד לרצון השם? והרי לא, אי אפשר היה לפתות אותו במשהו יפה, באיזה תפוח, או לא משנה מה היה הפרי, שהוא תאווה לו לעיניים, ככה כתוב בתורה. אלא ודאי שהיה פה עניין אחר, בעניין של חטא אדם הראשון היה עניין אחר. באמת בשאלה הזאת דנים הרבה, מה הייתה הסיבה בעצם שהאדם הראשון עבר על ציווי השם? איך הוא עבר על ציווי השם? אין לו רצון מתנגד לרצון השם. יש אחד הפירושים העמוקים זה שהוא הבין, האדם הראשון הבין שרצון השם שהוא יאכל. זה נקודה מאוד מאוד עמוקה. ולמה שהשם ירצה שהוא יאכל? מה הסיבה שרצה? השם אמר לו, מעץ הדעת טוב ורע, לא תאכל ממנו. למה הוא הבין שכן ירצה? כי הוא ידע, האדם הראשון ידע, שעל ידי שהוא יאכל מעץ הדעת, אז הוא ירד ירידות רוחניות מאוד גדולות, ואז העבודה שהוא יעשה לכבוד השם תהיה עבודה במסירות נפש מאוד גדולה. וזה בעצם המציאות שלנו. עכשיו, אם זה, מה בדיוק היו הסיבות שלו, זה אחרי שיבוא משיח צדקנו, אז נבין מה בדיוק זה היה. היום קשה להבין את זה, כי זה מקום אחר לגמרי מהמקום שלנו. אבל על כל פנים, היום אנחנו כבר ודאי כבר אחרי החטא, ועם כל התאוות, עם כל השיגונות שנמצאים בתוכנו, אז נדע דבר אחד, שדווקא מהמצב הזה, אדם יכול לעשות מסירות נפש מאוד גדולה לכבוד הקדוש ברוך הוא. כשהוא עושה את רצונו של הקדוש ברוך הוא, הוא עושה מסירות נפש מאוד גדולה. לכן, רבנו אומר, שכל כוונת הבריאה הייתה בשביל ישראל, כדי שישראל יעשו רצונו ושיחזרו וידבקו בשורשם. דהיינו שיחזרו ויתקללו בשם יתברך. עכשיו, כוונת הדברים בעצם, הכוונה של הדברים, כי דייקנו את זה בשבוע שעבר, יחזרו וידבקו בשורשם. כשאנחנו אומרים את המילה יחזרו, זאת אומרת, אדם חוזר למקום שהוא היה. אם זה מקום שהוא לא היה, אז אנחנו אומרים, יגיע לשם, אבל לא יחזור לשם. לחזור זה מקום שהיה. מזה מדויק שבאמת כל אחד מאיתנו היה שם למעלה. היה בגן עדן, הרגיש את הטוב של הקדוש ברוך הוא, ועכשיו הקדוש ברוך הוא גירש אותנו, או לא נקרא לזה בלשון גירוש, שליחות, שלח אותנו, הרחיק אותנו מהמקום שנקרא, תודה, הרחיק אותנו מהמקום שנקרא גן עדן, כדי שנחזור בחזרה אל המקום של הגן עדן, וזה כל העבודה שלנו. בבחינה הזאת, בהסתכלות הזאת, זה כמו שרבנו אומר, הדרך זה תורה, מצוות ותפילה. אבל מה המטרה? הכלים שאנחנו עובדים זה התורה, המצוות והתפילה. אבל מה המטרה של כל זה? שנחזור לשורש שלנו. ומה השורש שלנו? רבנו אומר, עכשיו יש לנו מידות לא טובות, ויש לנו תאוות מיותרות של העולם הזה, ואנחנו צריכים לבטל אותם. אז זה המושג שמופיע הרבה פעמים בספרי החסידות והקבלה, שנקרא ביטול. מה זה הכוונה ביטול? ביטול יצר הרע שבתוכנו, ביטול העמידות הלא טובות. בפשטות, אחד הדברים שהכי קשים שאנחנו מתמודדים איתם, מידת הכעס, ההקפדה. זה אחד העמידות הכי קשות שאנחנו מתמודדים איתם. זה נקרא, ככל שאדם זוכה להתגבר על הכעס, על ההקפדה, על הקנאה, על התאווה, ככל שאנחנו זוכים יותר להתגבר על זה, כך אנחנו ממילא הנשמה האלוקית מתחילה להעיר יותר ויותר באדם. ויש בחינה שכתוב, הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, כי ביום אוכלך ממנו מות תמות. יש בחינה של שכדי לתקן את זה בשלמות, חייבים לעבור את המיטה. כל כך זה נכנס עמוק בתוכנו, שהמיטה היא התיקון בשלמות של הדבר הזה, וזה כי אפר אתה ואל אפר תשוב. פה זה הביטול השלם של כל בחינה שחלק רע שיש בתוכנו זה, על ידי כי אפר אתה ואל אפר תשוב.
וצדיקים מאוד גדולים, שכתוב שהם מתו בעטיו של נחש, זאת אומרת שנשאר בהם רק הרושם של חטא אדם הראשון, ובגלל זה הם היו צריכים לעבור את המיטה. ויש צדיקים כאלה שלא עברו את המיטה, כמו חנוך, כמו אליהו הנביא, שהצליחו בחייהם לזכך את הגוף באופן כזה, את כל הרע שהיה בתורם, זכרו לזכך את זה, שהיו יכולים לעלות עם גופם לשמיים. חנוך גם את גופו הפך למהות רוחני ועלה עם הגוף שלו לשמיים. אליהו הנביא השאיר את הגוף שלו בדרך, אבל זה לטובה. זה שהוא השאיר את הגוף שלו בדרך זה לטובה. למה זה לטובה? עכשיו הוא יכול לרדת, אז המלבוש מחכה לו בדרך, הוא יכול להתלבש בתוך הגוף ולהתגלות בעולם הזה. ואצל אליהו הנביא זה היה עוד מעט בעזרת השם כתוב ש הנה אנחנו שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא היום השם הגדול והנורא. אז אנחנו מחכים שיבוא והוא יבשר לנו שהגיע הזמן הגאולה. אז התכלית בעצם, תכלית עבודתנו בעולם הזה, זה ביטול היצר הרע. מי המבשר? הרב ברלן? לא, כתוב, הנה אני שולח לפניכם את אליהו הנביא שיבשר לכם על לפני בוא היום השם הגדול והנורא. שאלתי אם בדור הזה זה הרב אליעזר ברלן. אליהו הנביא עצמו? לא. אליהו הנביא זה אליהו הנביא. זה יכול להיות שהם מדברים ביחד, וכן, אז אני לא יודע. אבל אליהו הנביא זה נשמה בפני עצמה. אז פתאום יופיע כאילו התלבש בתוך גוף שהוא לא היה עם תעודת זהות לפני, לא כלום, פתאום יופיע בתוך גוף חדש ובא ומודיע? כן. תראה, היום בגלל ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה הנהגה של, אנחנו יודעים, העקביים, העקבית את המשיך, זה הנהגה של הסתרה. אבל אתה רואה שבדורות קודמים זה היה דבר רגיל, התגלות אליהו הנביא. גם מלאכים היה דבר רגיל אצלהם. שפעם בבית מדרשו של רבי יהודה הנשיא, כתוב שאליהו הנביא היה בא בקביעות. פעם אחד הוא איחר, אז רבי אפילו שאל אותו, מה קרה? למה איחרת היום? ואז הוא, אתה זוכר פעם שיפרנו את הסיפור הזה? אז רבי היה כל יום בשעה קבועה, אליהו הנביא בא לבית מדרשו של רבי יהודה הנשיא, כל יום בשעה קבועה. יום אחד זה היה ראש חודש שהוא איחר. אז הוא שאל אותו, מה קרה? כי הוא אולי תביא פתקה, ואז פתק, והלוואה איחור. אז אליהו הנביא אמר לו, בגלל שזה ראש חודש, וראש חודש הוא הולך ומאיר את האבות להתפלל. אז הוא הולך למערת המכפלה, הוא מאיר את אברהם אבינו, ככה כתוב בגמרא. נטל לו ידיים, והוא התפלל, אחר כך חזר לישון, ואז הוא העיר את יצחק, נטל לו ידיים, והוא התפלל, אחר כך חזר לישון, הוא העיר את יעקב, נטל לו ידיים, והוא התפלל. אז בגלל זה, הם יאריכו בתפילה, כפשוטו, לפי המשמעות בגמרא זה שהם התפללו תפילת 18, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, ובסוד הם התפללו תפילת 18. אז הוא שאל אותו, רבי יהודה הנשיא, אמר לו, למה אתה לא מאיר את שלושתם ביחד? למה אתה מאיר את אברהם? אז הוא אמר לו, אסור שהם יתפללו ביחד. אמר לו, למה? הוא אמר, כי אם אברהם, יצחק ויעקב יתפללו ביחד, כל מה שהם יגידו מיד יתקיים. כל הבריאה חייבת לקיים את מיד הדיבור שלהם. אז ויש כתוב בתפילה מחיי המתים, ברוך אתה השם מחיי המתים, ועוד לא הגיע זמן תחיית המתים, לכן הם לא יכולים להתפלל ביחד. אז רבי יהודה הנשיא שאל את אליהו הנביא, אמר לו, יש שלושה כאלה בעולם הזה כדוגמתם? אז הוא אמר לו, כן. אז הוא אמר לו, מי זה? אמר, זה רבי חייה ושתי בניו, יהודה וחזקיה קראו להם. הוא אמר, אם רבי חייה יהיה שליח ציבור, ויהודה יעמוד מצד ימין, וחזקיה יעמוד מצד שמאל שלו, מה שרבי חייה יגיד, מיד יתקיים. שמע את זה רבי יהודה הנשיא, ולא אמר כלום. לא אמר כלום. אז עברו כמה ימים, יום אחד הוא ראש הישיבה, רבי יהודה הנשיא, ורבי חייה היה תלמיד של רבי יהודה הנשיא, אז הוא אמר לו, רבי יהודה הנשיא אמר לרבי חייה, לך תהיה שליח ציבור, ובלי שאף אחד ישים לב, הוא ציווה על שתי הבנים שלו, אמר לו, יהודה, אתה תעמוד מצד צד ימין, וחזקיה, אתה תעמוד מצד שמאל. רבי חייה, עכשיו, הם לא, בעצמם לא ידעו. הגיע למשיב הרוח, הוא מוריד לגשם, אומרת הגמרא, כל העולם התמלא בטייפונים, באוריקנים, הכל היה זה, טייפונים ואוריקנים. שאלו בשמיים, מי גילה את הסוד הזה?
מגילה, הבינו שיש פה גילוי של סוד. אמרו, מי גילה את הסוד הזה? אליהו הנביא קיבל 60%. אז אמרו אליהו הנביא. אז אומרת הגמרא, שקודם כל הענישו אותו, מה אתה מגלה כאלה סודות? ונתנו לו 60 פוסי דנורה. ואמרו לו, בגלל שאתה גילית את זה, לך תבטל את זה. אז אליהו הנביא התלבש בדמות. מכאן רואים שהוא יכול להתלבש בכל דמות שהוא רוצה. התלבש בדמות של דוב של אש, נכנס לתפילה, כולם נבלו וברחו, והכל התבטל. אז הבן איש חי שואל, למה דווקא הוא התלבש בדמות של דוב של אש, אליהו הנביא? אז אומר הבן איש חי, שאליהו הנביא רצה לרמוז לחכמים, למה לא הגיע הזמן. ככה מסביר הבן איש חי, הוא אומר, שדוב, כשהוא נלחם עם האויב, הוא שולח את הציפורניים שלו כנגד הלב של חיה וקורא את כל הבשר עד שהוא מגיע ללב והורג את החיה שהוא קורא לה את הלב. זה, ככה דרכו של הדוב במלחמה. אז הוא אמר שהוא רצה לרמוז להם, עוד לא מספיק קראתם את כל המסכים על הלב שלכם ועוד לא לב של אש שבוער לקדוש ברוך הוא, לכן עוד לא הגיע הזמן הגאולה. אז אל תתפללו זה, אל תגיעו לזה. אז רואים, זה מאוד מעניין שבתקופת חז"ל, באמת גם אחר כך, בתקופת הראשונים גם כן רואים את הדבר הזה, אליהו הנביא היה רגיל אצלהם, הם לא זה, זה היה מציאות רגילה, התגלות של אליהו הנביא. יתר על כן, יש דבר מפתיע שכתוב בגמרא, במסכת חגיגה, דפי, הגמרא אומרת, שהיה אחד החכמים רב ביבי, וזה מעניין שרב ביבי אפילו היה בתקופת המוראים, ובעלי הגמרא, לא המשנה, לא תנאים, תקופת המוראים, ורב ביבי היה שגור, היה מיודד עם מי? לא פחות ולא יותר, עם מלאך המוות. היה מיודד איתו. יום אחד הוא היה איתו ביחד, ומלאך המוות סיפר לו סיפור. באמת, בלשון הגמרא זה משמע שזה לא היה סיפור שהוא סיפר לו, זה מקרה שזה קרה בשעה שהוא היה איתו ביחד. רק הראשונים מסבירים מכמה סיבות שזה בעצם סיפור שהוא סיפר לו. ואז הוא סיפר לו, מלאך המוות סיפר לרב ביבי, שפעם אחת הוא שלח אחד השליחים שלו להביא אישה שהגיעה זמנה להיפטר מן העולם. וקראו לה מרים מגדלת שיער נשים. הוא חזר, השליח חזר ואמר לו, עשיתי שליחותך, הבאתי את מרים מגדלת דרדקי. אז הוא אמר לו, רגע, מלאך המוות אמר לשליח שלו, אבל אמרתי לך להביא את מרים מגדלת נשים, לא את מרים מגדלת דרדקי. מגדלת דרדקי זה מגדלת תינוקות. לא אמרתי לך עכשיו בייביסיטר להביא, אמרתי לך ספרית להביא. מרים הספרית, לא בא לי, מרים הבייביסיטר. אז הוא אמר לו, וואו, טעיתי. הוא אמר לו, טעיתי. אז רביבי שאל את מלאך המוות, אמר, מה, יכול להיות לסכם טעות? למה לא? אפילו אצל מלאכים יכול להיות טעות. הוא טעה. אז הוא שאל אותו, הוא אמר לו, אז מה אתם יכולים לעשות? הוא אמר, להחזיר אותה לחיים כבר אי אפשר. אי אפשר כבר להחזיר אותה לחיים. אז הוא אמר, רגע, עכשיו יש שנים, צריך להביא קצת את הנקודה הזאת, יש בשמיים, יש סך הכל של שנים לחיות, של כל הנשמות. דוגמה, נניח יש, סתם דוגמה, יש מיליון אנשים, כל אחד צריך לחיות 120 שנה, אז יש בכל דור 120 מיליון שנה שצריך לחיות. עכשיו, הייתה טעות, לקחו לפני הזמן, נשארו שנים מיותרות. הוא שאל אותו, מה אתה עושה עם השנים האלה? מה אתה עושה עם השנים האלה? מאוד מעניין מה שהוא אמר לו. הוא אמר לו, אנחנו מחפשים צדיק שמוכן לקבל ביזיונות באהבה, אנחנו נותנים לו את השנים האלה. מכאן רואים שאדם מקבל ביזיונות באהבה, מקבל שנים לחיות. זה כתוב בגמרא במסכת חגיגה. הזכרנו את זה, זה הזכיר עוד סיפור, וזה פלא. רבנו הארי כותב בשאר הכוונות בענייני שבת, אז רבנו הארי כותב ככה, אומר, הוא מסביר את ההבדל בין קדושת ארץ ישראל לבין חוץ לארץ שמה, ואז הוא אומר, הוא מלאך המוות בארץ ישראל הוא טוב, רק שהוא צריך להתלבש בגבורות קשות. אבל פה אנחנו רואים שיש לזה מקור בגמרא, אבל הגמרא מסברת דבר מעניין. הגמרא דנה במסכת בבא בתרא, היא דנה למה מלאך המוות בעצם כל כך קטרג על איוב, מה הייתה הסיבה
מה אתה רוצה מיוב? והקדוש ברוך הוא מגרה אותו, והוא מקטרג, מקטרג עליו, הפריע לו איוב. הפריע לו איוב. אז שואלת הגמרא, למה הוא כל כך נטפל לאיוב? אז הגמרא אומרת שתי תירוצים. בתירוץ השני, הגמרא אומרת שמלאך המוות פחד, קינה לאברהם אבינו, שהוא פחד שהאהבה של הקדוש ברוך הוא לאיוב תהיה יותר גדולה מהאהבה לאברהם אבינו, לכן הוא קטרג עליו. לשם שמיים הוא עשה את זה, זה מצד אהבה. אז הגמרא אומרת שהיה אחד החכמים, רב יעקב ברכה, שדרש את זה במקום מסוים, ובא מלאך המוות ונשק אותו על הברכיים שלימד עליו זכות. אז הבחינה הזאת, זה מה שרבנו אומר, כל העבודה שלנו, הפנימיות של העבודה שלנו, לפי מה שרבנו אומר בתורה הזאת, בתורה נ"ב, זה באמת הנשמה מצד עצמה היא ודאי רק טובה, היא אלוקית, זה אור אלוקי. ברגע שבאנו לעולם הזה, הקדוש ברוך הוא הלביש אותנו בלבוש, הוא הלביש את הנשמה בלבוש שזה יקרא נפש בהמית. הביטוי, הגילוי של הנפש הבהמית זה מידות לא טובות ותאוות של העולם הזה. העבודה שלנו זה להחזיר את זה בעצם לשורש. אבל לכאורה, כמו אמרנו קודם בשם הבעל שם טוב, שיש התקפה והתהפכה. מה הכוונה? אם זה מתהפך, מה נעשה עם הנפש הבהמית? מה נעשה איתה? הנפש הבהמית הופכת להיות מלבוש לנשמה האלוקית. וזה מה שחז"ל אומרים, שעם המלבוש הזה הנשמות מתלבשות בגן עדן. זה המלבושים שלנו בגן עדן. הנפש הבהמית שמתהפכת להיות חלק מהנשמה האלוקית, מלבוש לנשמה האלוקית, זה בעצם, זה נקרא קישוטי קלה, וזה השכר של האדם יש בעולם הזה, זה לפי כמה שהוא הפך את המלבוש. אז רבנו אומר, אבל לזה, אי אפשר להגיע לזה, אלא על ידי, בתורה הזאת רבנו אומר, אלא על ידי התבודדות. ההתבודדות היא מביאה את האדם לאט לאט אל להתהפכות הזאת. באמת, צריך לדעת, יש כמה דברים שהופכים את הנפש הבהמית לחלק אלוקה, למלבוש לנשמה האלוקית. לא רק התבודדות. התבודדות זה אחד הדרכים, אחד הכלים החזקים ביותר שלנו להגיע לזה. אבל יש מקום, רבנו אומר, בתורה קכ"ט, ארץ אוכלת יושביה. שם רבנו אומר שזה על ידי ההתקרבות לצדיק. ככל שאדם מתקרב יותר לצדיק האמת, אז ככה זה מתהפך. זה גם הופך את זה. יש כמה מקומות בלכותי מוהר"ן, רבנו אומר על ידי לימוד התורה. בתורה ו' רבנו אומר על ידי שיקיים ישמע בזיונו ידום ואשתו. בכל תורה רבנו מאיר לנו עצה או דרך לעשות את העבודה הזאת. אבל זה לא דבר אחד. כל התורה והמצוות והתפילה והעבודה שלנו, כל תכליתה בעצם זה להפוך את הנפש, להפוך את הנפש הבהמית מלבוש גס. זה כמו לכבס את הבגדים שלנו, רק בגדים נפשיים רוחניים. ובאמת, בנפש הבהמית יש שורש ואור רוחני מאוד גבוה, כשאנחנו מזכחים את המידות ואנחנו מתגברים על התאוות, זה הופך להיות המלבושים שלנו, של הנשמה. בספרים הקדושים כתוב שכל תכלית ביאתנו לעולם זה בשביל המלבושים החדשים. כי לנשמה היה מלבוש כלשהו לפני שבאנו לעולם. כשבאנו לעולם הזה, קיבלנו את המלבוש הגס, אנחנו מחפשים אותו. כל החיים שלנו אנחנו בעצם מחפשים את המלבוש הזה, ואז זה הופך להיות חלוקה דרבנן, זה הופך להיות הבגדים הרוחניים שלנו. אז פה שבוע שעבר הזכרנו שזו נקודה שצריך באמת הרבה התבוננות בה. לפי דברי רבנו פה, התכלית זה תיקון המידות והתאוות. הדרך זה על ידי התורה, התפילה, המצוות. למה היא מתכוונת? כי לפעמים אנחנו הופכים את הדרך להגיע למטרה עצמה, ואנחנו שוכחים בעצם את העיקר ואת התפל. זה לא עיקר ותפל, זה עיקר ודרך להגיע לעיקר. הבחינה הזאת, כמו שהזכרנו, את הדיוק הזה אומר הרב שיינפלד, אחד מצדיקי ירושלים, אומר את זה בפירוש על התורה הזאת. שנזכור, התכלית זה בעצם התיקון של הפנימיות שלנו. יש בתוך הפנימיות שלנו חלק רע,
שזה הנפש הבהמית, והתכלית זה להפוך את זה לטוב. הדרך זה על ידי תורה, מצוות, מעשים טובים, ובתורה הזאת הרבן אומר על ידי התבודדות. למה היא נפקה מן? נזכור שההתבודדות זה הדרך להגיע לתכלית. זה לא התכלית. למה? הרבה פעמים אנחנו לוקחים את התורה ואת ההתבודדות שהיא התכלית. אז אם מישהו מבטל אותנו מזה, אז בעצם עכשיו נפגע התכלית. לפעמים הביטול עצמו מביא אותנו לתכלית יותר מאשר ההתבודדות עצמה. מתי שאנחנו יכולים, וודאי שאנחנו רוצים שהדרך חיים שלנו תהיה על ידי התורה וההתבודדות, אבל לפעמים אנחנו רואים שיש כל מיני סיבות שמונעות אותנו מזה, שנבין אם זה משמיים, אם אנחנו רואים שזה משמיים, אז עכשיו הקדוש ברוך הוא יודע שהדרך שלנו להגיע לתכלית זה לא על ידי זה, אלא על ידי בחינה אחרת. לפני כמה שבועות סיפר לי ידיד שלי שהיה לו איזה חברותה, ואחר כך היה לו סדר ללכת אותו להתבודדות. באותו יום אשתו הייתה צריכה לדבר איתו, היה לה צורך. הוא אומר, אני יושב על קוצים, ואני יודע שאם זה, אם אני אגיד לה שאני צריך להתבודדות, פשוט תהיה בעיות של שלום בית. עכשיו, הוא אומר לי, אני יושב שעה וחצי איתה, ואני מרגיש שאני מפסיד את התכלית. התכלית שלי עכשיו זה שיעור, למד איתו לקוטע מורה, ולעשות התבודדות. אבל זה לא להקשיב לה? לא, אני מפריע לו עכשיו להתבודד. מה אתה יודע? התבודד, ועד רבה, יש לו ראיה. מלשון רבנו, התבודדות היא מעלה עליונה, עולה על הכל. זה עליון על הכל. בדרך כלל, ודאי שהדרך היא כך. אבל כשרואים שיש מניעות, צריך לדעת שהמניעה עצמה לפעמים יכולה, כנראה שעכשיו היא מביאה אותך לתכלית יותר מהעצה שרבנו אמר כרגע. זה נקודה שתמיד צריך לזכור את זה. התכלית זה תיקון המידות. ההתרחקות מהתאוות המיותרות של העולם הזה. הכלים שלנו זה תורה, מצוות, מעשים טובים, התקרבות לצדיק, התבודדות. כשאנחנו יכולים לקיים את זה, ודאי, אין דרך אחרת. זה הדרך. אבל לפעמים כשאנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מונע אותנו מכל מיני סיבות, בורא עולם יודע שעכשיו הדרך שלך להגיע לתכלית זה דווקא הבחינה אחרת, וזה לא זה. אז זה מה שרבנו אומר פה. ועל ידי שירבה בהתבודדות, אז רבנו אומר, יבטל את כל התאוות ואת כל המידות הרעות. למעשה פה צריך לדעת יסוד מאוד גדול. עצם העובדה שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, באמת, בדרך התפילה, פה בעיקר רבנו שם דגש על הנקודה של ההתבודדות. וידוע שרבנו היה מאוד חזק בנקודה הזאת. ודאי זה דבר עצום ונורא. אבל צריך לדעת שכל דיבור עם הקדוש ברוך הוא פועל את הפעולה הזאת. לא רק שאנחנו דווקא עכשיו בהתבודדות. פה רבנו אומר דרגות באיכות של ההתבודדות, אחרי חצות לילה, במקום שבני אדם לא הולכים. ודאי שכל זה מעלות עצומות ונפלאות בעניין ההתבודדות. אבל מכל מיני מניעות, האדם לא יכול עכשיו להתבודד בחצות לילה, לא יכול בשדה. איפה? לדעת כלל, כל דיבור עם הקדוש ברוך הוא מזכך את המידות. כל דיבור עם הקדוש ברוך הוא מתקן אותנו, משנה. רק מה, לא רואים את זה. וזה שלא רואים את זה, זה גורם לניסיון מאוד גדול. אדם מתחזק עכשיו בנקודה, זה תיקון הכללי, זה טילים, ניקוטי תפילות, התבודדות, שחרית, מנחה, ערבית, לדבר עם השם. הרבנו אומר, כל המרבה לדבר עם השם, הרי זה משובח. האמנתי כי אדבר. כפי הדיבור, ככה האמונה. אז צריך לדעת יסוד בכלל גדול מאוד. הדיבור עצמו הופך את האדם. זה בעצמו הופך אותנו, עצם שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא. מכיוון שבאמת צריך להבין למה עצם הדיבור, ולא אמרנו עכשיו דיבור עם שיא הכוונות או עם ייחודים. אדם אפילו מדבר בפשטות, תוך כדי הוא נוסע ברכב, הולך ברגל, עוסק במשהו שהוא יכול עכשיו לדבר עם הקדוש ברוך הוא. עצם הדיבור הופך את הרע לטוב בתוכנו. צריך לדעת באמת למה זה פועל כל כך הדבר הזה. אחיזת הרע, השורש של הרע זה כוח המדמה. ומה זה היסוד של כוח המדמה? זה כוח דמיוני שנכנס בתוך כל הנשמות מחטא אדם הראשון. הוספנו את זה עוד קצת, איבנו את הכוח הזה בתוכנו. זה כוח דמיוני שמרגיש, זה המדמה שרבנו מדבר, שמרגיש שמציאות העולם הזה היא אמיתית. אנחנו לא כופרים במציאות של השם, אבל מצד ההרגשה הפנימית שלנו, העולם הזה חי, קיים, מציאותי, ממשי,
הבורא עולם זה נמצא באיזשהו מקום. אחרי 120 שנה אולי נגיע למקום הזה. זאת אומרת, אנחנו מרגישים את העולם הזה הרבה יותר ממה שאנחנו מרגישים את המציאות הרוחנית. בפשטות, אדם יראה, עכשיו אדם לומד דף גמרא, ברוך השם, הבין את זה, כמה שמחה יהיה לו, ואם אדם לא לחוץ מאוד בכסף, קצת דחוק בכסף, מקבל מזוודה, דוד שלו שלח, לא משנה איך, נמצא כבר דרך, איזו עמותה תורמת לו, מיליון דולר שאף אחד לא נגע בה, זה מגיע אליו הביתה. מתי אדם ישמח יותר? הלוואי שיהיה לנו אחד חלקי אלף לשמח מדף גמרא, ממה שאנחנו נשמח מ... בסיום השס. מה? בסיום השס. סליחה? אני אומר, בסיום השס לא שמחים. הייתי קצת מתון. הייתי קצת מתון יותר. אבל בפשוט אתה צודק. אמרנו, מצד היראה, מצד מידת היראה, זה אחד התפילות שלפני יום כיפורים צריך להתפלל, שנזכה בתפילת נעילה להרגיש אחד חלקי מיליון של יראה בתפילת נעילה, ואחד חלקי מיליון מיראה שנרגיש כלפי איזה שתי דוברמנים בגובה של מטר בשתיים בלילה לבד. ומה הפחד פה? מה זה בעצם? זה כוח מדמה. והכוח המדמה, אותו אנחנו באנו לברר. כל האחיזה של הנפש הבהמית זה על כוח, על היסוד של המדמה. זה השורש שלה, זה הפנימיות שלה. העולם הזה ממשי, מציאותי, קיים. בורא עולם, אני לא אומר שאני לא קיים. אני גם מתפלל שחרית. בשחרית עם מי אני מדבר? אני אומר, השם, שפתי תפתח. זאת אומרת, אני מאמין בקדוש ברוך הוא. אבל כמה זה מורגש אצלנו בלב, על זה שלום המלך... אפשר לדרוש את מה ששלמה המלך. אמרתי לך כמה והיא רחוקה ממני. מה? בדיבור איתו אתה הופך אותו לממשי. בדיוק. בדיבור איתו זה לאט לאט מאיר את האור של המלכות של הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלנו. זה השורש, לכן הדיבור הוא כל כך חזק. וכתוב הרבה בספרים הקדושים, הרבה בלקוטי הלכות ועוד ספרים. אם אדם יתמיד בזה, בוודאי הכל יתהפך לטובה. רבנו הרי כותב בשאר הכוונות, דבר נורא, אומר על גודל המעלה שאדם רק מוכן לקבל עצמו ארבע מיטות בית דין. מוכן למסור את הנפש שלו לכבוד השם, למות לכבוד השם. באמת, בלשון של שאר הכוונות, זה לא שאדם מצייר ציור. המקובלים אומרים שטוב גם לצייר ציור שאדם ישתמש בכוח הדמיון, דמיון מודרך. איך עובר ארבע מיטות בית דין. אז יש שם לשון שמאוד מאוד חריפה. רבנו הרי אומר, ואפילו אם רבו עוונותיו ועצמו עד מאוד, הכל מתכפר לו על ידי המחשבה הזאת. שואלים את השאלה, למה זה כל כך פועל חזק? גם מצד הזה, זה מבטל את דמיונות העולם הזה, את כוח המדמה שבתוכנו. וכוח השור של המדמה, העולם הזה מציאותי, בורא עולם קיים, אנחנו לא כופרים. אבל זה רחוק, זה יום אחד נסתדר, נראה איך מסתדרים עם המציאות הזאת. כרגע צריך להרוויח כסף, צריך וכן הלאה. אז העולם הזה הוא חזק בתוכנו, והעולם, המציאות של השם היא רחוקה מאיתנו. זה בעצם הכל, זה נקרא המסך שירד על הנשמות בחטא אדם הראשון. מובהר, לכן העניין של התבודדות, וזה רבנו מגלה לנו, זה סוד. תדע לך, אתה תרבה בדיבורים עם השם, ולאט לאט הכל יתהפך. הכל יתאפר. התבודדות או התפילות של השלוש תפילות של... רבנו פה, בתורה הזאת, רבנו מדבר על התבודדות. בתורה הזאת הוא בנה יסודות גדולים מאוד בעניין ההתבודדות. אבל גם רבי נתן מלקוטי הלכות, גם רבנו במקום אחר, וגם הרב שיינפלד על התורה הזאת, הם כותבים, בוודאי שכל דיבור עם השם פועל את זה. זה שחרית, מנחה ערבית, תהילים, תיקון הכללי, לקוטי תפילות, התבודדות. עצם העובדה שאדם מדבר עם השם, ואמרנו, מה זה עושה? זה מבטל את כוח המדמה, את מציאות, המציאות של העולם הזה. זה דבר אחד, זה דרך אחד. בתורה, קוף קף... יש אפשרות שאדם מתבודד כל היום ואז לא צריך להתפלל שלוש תפילות ביום? בפשטות לא, אבל לא, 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 לא איזה. זה סוגיה, זה שאלה. בפשטות לא, אבל לא, לא, לא נדון בזה עכשיו, בנקודה הזאת. כי זה צריך קצת להיכנס לזה. יש בתורה קוף קף תת, רבנו אומר שעל ידי שאדם מתקרב לצדיק, אז רבנו שם אומר, לאט לאט מתהפך להיות למהות הצדיק.
מה זה מתקרב לצדיק? רבנו מציין בתורה קופקפתת, אפילו אדם מגושם, יש לו תאוות, יש לו מידות של העולם הזה. עצם ההתקרבות, האדם התהפך להיות למהות הצדיק. ומדוע? זה יסוד מאוד גדול הדבר הזה. כי ברגע שאנחנו מרגישים חיבור של אהבה, של קשר, של רצון להתקרב לצדיק, להיות כמוהו, לקבל ממנו, זה עצמו פועל את הפעולה שלו. עצם הרצון וההרגשה הפנימית היא כבר פועלת את הפעולה שלה. זה רבנו אומר שאדם יתמיד בזה עד שיתהפך להיות מהות הצדיק. פה זה גם זה, למה הזכרנו את זה? כי פה רבנו מדבר על התבודדות, שם רבנו מדבר על העניין של התקרבות לצדיק. הנקודה היא שכשאנחנו בתוך היום יום אנחנו לא מרגישים, אדם מתפלל שחרית הוא לא מרגיש שמשהו יתהפך בו, גם כשאדם מתבודד הוא לא מרגיש משהו שיתהפך בו, ואנחנו לא מרגישים את הדבר הזה, אלא אנחנו צריכים לדעת שאם נתמיד בזה יום אחד אנחנו נראה איך התהפכנו להיות למהות הצדיק, אם זה על ידי התבודדות, אם זה התקשרות לצדיק. זה לא מראים לאדם בדרך, וזה נקודה חשובה לדעת. למה חשוב מאוד לדעת את זה? כי היצר הרע בונה הרבה תורות על זה שאנחנו לא מרגישים ולא רואים את התוצאה. מה התורות? הוא אומר, מה אתה לא רואה שזה? אתה סתם מפסד זמן לבטלה. מה אתה עושה? שוב פעם אתה הולך להתבודדות. מה היה לך מההתבודדות הזאת? מה קיבלת מההתבודדות הזאת? סתם, יש דמיונות. הרי אתם יודעים שמותר לו להגיד לנו תורות בבירור המדמה. זה. יש לו רשות להגיד לנו תורות בבירור המדמה, והוא יודע להגיד זה טוב מאוד. אנחנו צריכים לדעת, העצות שרבנו מגלה לנו, זה ודאי העצות האמיתיות. מאיפה אנחנו יודעים שיש לו רשות להפוך את המדמה? להגיד שיש מדמה בעולם, אבל התורה של הצדיק, או התורה של השם, זה המדמה. ואני אגיד, אני אלמד אותך תורה. יש מדרש, הזכרנו אותו לפני כמה חודשים, שהמדרש מופיע בהרבה מדרשים. פעם בדקנו את זה, זה בהרבה מדרשים. שבשעה שאברהם אבינו לקח את יצחק לעקדה, אחרי שהם הלכו יום אחד, כתוב במדרש, בא הסמך מם לאברהם אבינו בתמות בחור צעיר. ואמר לו, אברהם, לאן אתה הולך? אמר לו, ללמוד תורה עם בני. אמר לו, אתה לא הולך ללמוד תורה עם בנך, אתה הולך לשחוט אותו. ואני מלאך שהקדוש ברוך הוא שלח אליך להגיד לך שאתמול מי שאמר לך קח את בנך את יחידך ועלהו לעולה, זה היה הסמך מם. הסמך מם אומר לאברהם אבינו, מי ששלח, מי שאמר לך אתמול, באמת אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, ואיזה חוצפה, איזה רשות ואיזה חוצפה יש לו להגיד, מי שאתמול אמר לך קח את בנך, זה היה הסמך מם, ואני מלאך שנשלחתי על ידי הקדוש ברוך הוא להציל אותך מיצת הסמך מם. זה להפוך את בירור המדמה. כמה קשה פה הדבר הזה. זה ידוע, זה שאלה ידועה ששואלים. ואברהם אמר לו, לך ואיני שומע לך. שואלים, מאיפה הוא באמת ידע להגיד לו את זה? מאיפה אברהם אבינו ידע לברר באמת את נקודת האמת? הרי לכאורה, אולי הקול שהוא שמע אתמול היה הקול כמו שהוא טען לו. מאיפה הוא ידע שזה לא כך? אז הפעם אמרנו, דיברנו על זה, שכשאדם בפנימיות שלו מאוד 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 רוצה את האמת, במקום שהוא לא יכול לברר את האמת, מגלים לו משמיים. אז זה מאיר לו בלב, לדעת, זה האמת ולא זה האמת. אבל זה צריך להיות במסירות נפש מאוד גדולה לנקודת האמת. אבל נלמד מזה איזה כוח יש ליצר הרע להפוך את זה. עכשיו, בתורות האלה, יש קודם כל, אתם יודעים, סיפרנו את זה, יש ליקוטי סמך מם, שהודפס פעם ראשונה ליקוטי מוהר"ן בעולם, הודפס גם הליקוטי סמך מם. כל תורה, יש, כנגדה יש תורה בליקוטי סמך מם. הליקוטי סמך מם זה להחליש אותנו, להאמין שבאמת הדברים האלה נכונים. על ידי התבודדות, רבנו אומר, על ידי התבודדות יבטל את כל הרע בתוכו. בהגאות של הליקוטי סמך מם כתוב, איזה שטויות. מי אמר כזה דבר? תראה, כבר אני, איך מישהו אמר לי לפני כמה זמן, אני כבר 20 שנה נוסע לרבנו, אני לא רואה שום דבר. אמר לי, מה אני אעשה? אמרתי, תסע עוד 20 שנה.
אז בסדר, אמרתי לו, קודם כל, ברוך השם שלא נסעת למקום אחר כל ה-20 שנה האלה, שבראש השנה נסעת לאומה ולא רצית לנסוע לאיזשהו פסטיבל באיזשהו מקום בעולם. זה כבר מעלה. אבל באמת לעמיתה, כן האדם מתהפך. זה רק הניסיון הוא שלא מראים לנו את הנקודה הזאת. אז זה רבנו אומר את היסוד הזה. והתחלנו שבוע שבוע לדבר על הנקודה הזאת, ורבנו אומר, וכך ירבה עוד בהתבודדות עד שיבטל מידה ותאווה אחרת, וכן ינהג זמן רב בהתבודדות. נשים לב שרבנו חוזר כמה פעמים על זמן רב, זה ללמד אותנו סבלנות, צריך פה סבלנות בנקודה הזאת. אז רבנו אומר, עד שיבטל הכל. כשרבנו אומר יבטל הכל, מה אנחנו מבינים? בפשטות שרבנו אומר, ביטל את כל הרע שבתוכו, ואחר כך עדיין נשאר ממנו איזה דבר, ואחר כך מבטלים גם את זה עד שלא נשאר ממנו כלום. ובסוגריים רבי נתן אומר שנשאר ממנו, מה הכוונה נשאר ממנו? עדיין לא ביטל לגמרי את הגאות, את הגאות ואת הגסות. זאת אומרת, מידת הגאווה הוא לא בירר לגמרי, אז צריך עכשיו לברר את זה. יש פה שאלה על הדבר הזה. רבנו, רואים מדברי רבנו שהוא חילק בעצם את העבודה ואת הדרך לשתיים. בהתחלה אומר ירבה בהתבודדות שיבטל את האהבה הזאת, המידה הזאת, עד שיבטל את הכל. אז רבנו אומר, סיים את החלק הראשון, ועדיין נשאר בו משהו, שנשאר בו איזו בחינה של גאווה, ועכשיו יעשה הרבה התבודדות גם לבטל את זה. לכאורה, למה לחלק את זה לשתי חלקים? תגיד, תכלול את הכל, תכלול את כל המהלך בדרך אחת. הרי רבי נתן אומר, מה שנשאר ממנו, שעדיין נשאר ממנו משהו, מה זה המשהו הזה שנשאר ממנו? אז רבי נתן כותב מפורש, הוא אומר, עדיין נשאר בו, לא ביטל לגמרי גאות וגסות, זאת אומרת, הגאווה לא התבטלה לגמרי. למה רבנו מחלק את זה, הוציא את זה בעצם החלק הראשון של העבודה? כל זה כלול בהתבודדות. קודם שרבנו אמר שהתבודד הרבה זמן, לא התבודד על הגאווה, לא התבודד על הכעס, על כל המידות, לא התבודד, ודאי שכן. למה רבנו אומר, חילק את זה, את כל המידות ביטל לגמרי, אבל את הגאווה לא ביטל לגמרי. תכלול את זה באותו מהלך, שיבטל גם את ה... אני יודע. שנייה. צריך להתרכז שנייה. באמת רבנו בדרכו הוא רומז לנו פה רמז עמוק מאוד, שבאמת תמיד העבודה שלנו מחולקת לשניים. רבנו מרמז פה על חלוקה לשתי מדרגות, לשתי בחינות. רבנו אומר את זה פה בתורה הזאת, גם בתורה ו', שרבנו אומר ויעשה תשובה עד שיתקן את הכל, ואחר כך יעשה תשובה על תשובה. וזה, דיברנו זה כמה פעמים, שלכאורה, מה זה, בהתחלה רבנו אומר, כבר, ברוך השם, יש פה איזה צדיק שעושה התבודדויות, תפילות, וחזר בתשובה שלמה לגמרי, רבנו אומר, בתורה ו', עשה תשובה שלמה לגמרי. אחר, יהודי שכל לילה קם, מתבודד, עד שהוא תיקן את הכל, שם אומר רבנו, ועכשיו יעשה תשובה על התשובה. עשה תשובה על זה שהוא עשה תשובה. זה מאוד לא מובן. סוף כל סוף ראינו כזה יהודי צדיק שעושה כזאת תשובה שתיקן את הכל, אז מה הוא צריך לעשות? תשובה על זה שהוא עשה תשובה. רבנו שם אומר את הלשון שגישם את רוממות אלוקותו. זה לא מובן. סוף כל סוף יש איזה כזה יהודי צדיק, קם חצות, עושה התבודדויות, שתיקן, עשה תשובה, עכשיו יש כנגדו טענה שגישם את רוממות אלוקותו. יש דמיון, זאת אומרת, יש קשר בין שני הדברים האלה. ובאמת, הדרך של התשובה, יש בה בוודאי הרבה הרבה מאוד פרטים, אבל בכללות היא מחולקת לשתי מדרגות ולשתי מציאויות, הבחינה של התשובה. יש תשובת התאה ויש תשובה עילאה. בכמה דרכים אפשר לראות את החילוק בין התשובת התאה לתשובה עילאה. בזוהר הקדוש כתוב, שהבריאה, העולם, ההנהגה של הקדוש ברוך הוא מחולקים לאלמא דאיתקסיא ואלמא דאיתגליא, העולם הנסתר והעולם הגלוי. מה הכוונה אלמא דאיתקסיא ואלמא דאיתגליא? בכל מקום בבריאה יש את שתי הבחינות האלה, כי זה כללות הבריאה בכל דבר ודבר. גם בתוכנו יש אלמא דאיתגליא ויש בתוכנו גם אלמא דאיתקסיא. האלמא דאיתגליא שבתוכנו זה מה שאנחנו יודעים, מה שאנחנו מכירים, ואנחנו יודעים שצריך לעבוד על זה ולתקן את זה. וכשאדם רואה שיש לו מידת הכעס, אז הוא יודע שצריך לתקן את מידת הכעס.
וכן הלאה, בכל דבר ודבר. אבל צריך לדעת כלל גדול. יש בתוכנו רובדים, נפשיים, רוחניים, ברגש שלנו וכן הלאה, שאנחנו לא מכירים אותם ואנחנו לא יודעים אותם. יש הרבה בחינות שאנחנו לא מכירים בתוכנו. למה? מדוע זה כך? כי כך השם ברא את העולם. השם ברא את העולם באופן כזה, שנכיר את עצמנו חלקית ולא נכיר את עצמנו בצורה מלאה. אם כך, על מה אנחנו יכולים לעשות תשובה? אנחנו לא יכולים לעשות תשובה על הדברים הנסתרים. אנחנו לא יודעים על מה, אנחנו לא מכירים את זה. זה על מדית קסיה. זה נסתר מאיתנו. אז אנחנו לא יודעים לעשות על זה, על הדבר הזה תשובה. ואנחנו רוצים לתקן את הכל. אז איך אפשר לתקן את הבחינה שנסתרת מאיתנו ואנחנו בכלל לא מכירים אותה? אז יש בזה שתי דרכים בנקודה הזאת. ומה שרבנו מחלק את זה פה לשתי בחינות, רבנו אומר, החלק הראשון זה גם התשובה, זה עוד הבנה בתשובה ותשובה על תשובה וגם פה. כל התשובה הראשונה זה בבחינה של על מה שאנחנו יודעים לעשות תשובה. לעשות תשובה על כל מה שאנחנו יודעים. גם שאנחנו צדיקים ואנחנו עושים תשובה על כל מה שאנחנו יודעים, זה לא אומר שעדיין אנחנו זכינו לתקן את מה שנסתר מאיתנו. אז יש שתי דרכים איך מתקנים גם את מה שנסתר מאיתנו. דרך אחת זה, ככל שאדם מתמיד בתשובה, ככה משמיים פותחים לו ומגלים לו מה יש בתוכו. וכמו שאומרים, יש הפתעות בזה. זה אדם לפעמים יכול להיות מופתע שהוא יגלה עוד מה יש בתוכו. אדם, ברוך השם, הוא כבר 3 שנים עושה תשובה. באמת עושה תשובה. 3 שנים, תשובה רצינית, הוא מרגיש טוב, הוא מרגיש... יום אחד הוא יכול לקום בבוקר ופתאום יגלו לו והוא רק מחפר אבון. איפה הוא עוד עדיין אוחז בתוכו. ואנחנו לא יודעים את זה. עכשיו, הדרך אחת לתקן את זה, שככל שאדם מתמיד בתשובה, מגלים, מציפים. פתאום האדם מציפים בתוכו דברים שהוא אומר, רגע, לא ידעתי בכלל שזה קיים בתוכי. לפעמים אדם חושב שזה טעות, בטעות הוא מרגיש ככה. אז לא, זה לא בטעות. זה התגלות הדבר הנסתר. זה דרך אחת. עוד דרך נוספת שמאוד מזכים אותנו בדרך הזאת, שאנחנו עוברים בתוך המציאות של החיים שלנו הרבה צמצומים, הסתרות, בכללות ביזיונות. לא ביזיונות דווקא מבני אדם, זה יכול להיות מביזיונות מבני אדם, זה יכול להיות ביזיונות שאדם מקבל מצד עצמו, ולפעמים, שזה גם מצוי מאוד, ביזיונות מצד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. אדם מרגיש, אני לא מבין מה עושים לי, שבוע שעבר הזכרנו, זה שוחטים, שורפים את הפרה, השחיטה והשריפה של הפרה זה השחיטה והשריפה של הפרה שבתוכנו, של הנשמה, של הנפש הבהמית שבתוכנו. במקום שאדם, זה נסתר ממנו, ככל שאנחנו זוכים להתחבר, ככל שאנחנו זוכים להתחבר בדעת, בהבנה, בעבודה, שכל מה שעובר עלינו זה לטובתנו, והקדוש ברוך הוא כך מנהיג אותנו לטובתנו, אז הרבה כתוב בספרים הקדושים, הרי במקומה הנבואות, הרבה ספרים כותבים את הנקודה הזאת, כשאדם מקבל באהבה את ההנהגה של השם, כל שכן אם הוא זוכר לקבל בשמחה את ההנהגה של השם, זה שורף בתוכו את כל הרע. וזה דרך, שמתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בבחינה הזאת. וככל שאנחנו מבינים שיש בתוכנו יצרה שאנחנו לא מודעים לו בכלל, קודם כל זה עוזר מאוד למידת הענווה. שגם אם אדם ברוך השם מצליח והצליח לתקן, אולי גם הוא תלמיד חכם גדול, אדרבה, זה לא דבר שלילי, זה דבר נפלא מאוד, ללמוד הרבה תורה, להיות חכם בתורה, אולי גם הוא רב של קהילה, וכן, זה דברים טובים, זה דברים גדולים. אבל האדם צריך לזכור, האדם צריך לדעת, אני עוד לא יודע מה יש בתוכי. גם שברור השם אני מצליח, לא להתגאות בזה, כי אדם לא יכול לדעת בכלל מה עדיין קיים בתוכו. זה בכלל העלמא דאיתקסיא. שרבנו חילק את זה, רבנו אומר, ועדיין נשאר בו משהו, הכוונה לכל הרובדים הנסתרים שבתוכנו, כל החלק הראשון של ההתבודדות היה לתקן את מה שאנחנו יודעים שצריך לתקן. הרבנו מרומז לנו, תדע לך, יש לך עוד דרך ארוכה מאוד מאוד לתקן בתוך הפנימיות שלך. וזה יסוד מאוד גדול. כתוב בגמרא, אחד מהגדולי החכמים והצדיקים שהיו, ירובעם בן נבט. הוא היה אדם מאוד מאוד לא פשוט, ירובעם בן נבט.
אז כתוב, הגמרא אומרת, דומים עליו כל חכמי ישראל כסבי השדה, וחידש חידושי תורה לא שמעתן אוזן מעולם. והוא היה ירובעם בן נבט, כתוב עליו איש אפרתי, ורבי צדוק כותב, כל מי שכתוב עליו איש אפרתי היה מתוקן בברית לגמרי. ולא רק זה, ואומר רבנו ארי, והתחילה להתנוצץ בו נשמת משיח בן יוסף. הוא היה משבט אפרים, הוא היה צריך להיות משיח בן יוסף ירובעם בן נבט. יש יותר דברים גדולים מזה? יש גדולה יותר גדולה מזה? התחיל להיות בחירת משיח בן יוסף. היה החכם הכי גדול בדור. היה מתוקן בברית לגמרי. והקדוש ברוך הוא המליך אותו על 10 שבטים. יש מעלות יותר גדולות מזה? אחיה השילוני, אחד מגדולי הנביאים, המליך אותו ולמד איתו תורה ביחד. מה יכול להיות יותר גדול מזה? והוא עשה, ירובעם בן נבט עשה, שני הגלים, שזה העבודה זרה הכי קשה שהייתה בעם ישראל מעולם. בתוך ארץ ישראל זאת העבודה הכי קשה, כך כתוב בזוהר הקדוש. והכתיד כל עם ישראל, מנה עלייה ולרגל. כל זה למה? איך אדם כזה גדול... יש קשר בינו לבין קורח אולי גם? עוד מעט. תכף נדבר על זה. יש קשר בטעות, בסיבת הטעות. סיבת הטעות. איך הוא הגיע לזה? אז הגמרא בסנהדרין אומרת שירובעם בן נבט אמר, אני מלך על 10 שבטים. במקביל היה רחבעם, הבן של שלמה המלך, מלך על 2 שבטים. כשנגיע לבית המקדש בעלייה לרגל, מי שבעזרה, יש קבלה, קבלה למשה מסיני. אין ישיבה בעזרה אלא למלכי בית דוד. רק ממלכי בית דוד יושבים בעזרה. אז אמר, רחבעם שהוא מלך על 2 שבטים הוא יישב. אני מלך על 10 שבטים, אני אעמוד. איזה פגיעה בכבוד? לא עולים לבית המקדש. לא עולים לבית המקדש, מה נעשה בעלייה לרגל? אני אפתור את הבעיה. חכם גדול, עשה שתי עגלים, ועוד הקל על עם ישראל. עשה אחד בבית אל, שזה צפונית לירושלים, אחד בדן, שזה בצפון הארץ. כתוב, למה הוא עשה שתי עגלים? בפשט, כדי שיהיה נוח, לא צריך מדן ללכת עד ירושלים או עד זה, להקל על העלייה לרגל, שיהיה בזה, שיהיה קרוב, שיהיה קרוב לזה. בפנימיות עשה שתי עגלים, אחד כנגד זכר דקליפה ואחד כנגד נוקבה דקליפה. הוא עשה את זה. אבל איך יכול להיות אדם כל כך גדול, אדם כל כך גדול, הגיע לטעות הזאת? זה אחד מה, הגמרא אומרת שזה אחד מהמלכים שאין לו חלק לעולם הבא בגלל מה שהוא עשה. איך הוא הגיע לזה? אתה כזה חכם גדול, קדוש, יש לך נשמת משיח בן יוסף, התחילה להתנצץ בו, להעיר בו נשמת משיח בן יוסף. איך הוא יכול להגיע לזה? תשימו לב, אם נתבונן בזה, זה דבר נורא. נגיעה של כבוד, נגע בכבוד שלו, אז כל המעלות, זאת אומרת, אפילו משיח צריך לברר את הכבוד בתוכו. אפילו החכם הכי גדול, חידש חידושי תורה לא שמעתם אוזן, דומים עליו כל חכמי ישראל בתקופת שלמה ורחבעם. זה לא זה לא תקופה פשוטה בעם ישראל מצד גדולת התורה שהייתה. ודומים עליו כל חכמי ישראל כסבי השדה. זאת אומרת, כל החוכמה, הקדושה, ההשגות שיש לו, נגיעה בכבוד יותר חזקה מזה. ותמיד שאל, גם אצל קורח זאת הבחינה, גם לקורח הייתה אותה בחינה, נגיעה של קנאה, ועושה מחלוקת על משה רבנו. זה גם כלול בזה, זה גם נכון. עכשיו, השאלה, אז מה עושים כנגד זה? איך אפשר להתמודד? יש ספר שנקרא אור המצפון, היה תלמיד של החפץ חיים, השם שלו הרב זייצ'יק. הוא שואל שמה שאלה, הוא אומר שמה, מה ההבדל בין משה לבין ירובעם בן נבט? הוא אומר, משה רבנו זכה להיות ראש כל הצדיקים, ירובעם בן נבט שהיה במעלה כזו גדולה נפל כל כך עד שנאמר עליו אין לו חלק לעולם הבא. אז הוא אומר, מה ההבדל? למה משה זכה למה שזכה וירובעם נפל? הוא אומר שמה, בספר הוא אומר שמה דבר נורא, הוא אומר, משה רבנו ידע עד הרגע של הפטירה, עד הרגע הוא ידע שכל רגע ורגע יצר הרע יכול להפיל אותו, וידע להיזהר ושאין לו שום ביטחון במקום שלו, אפילו משה רבנו. ירובעם בן נבט בשלב מסוים ירגיש, ברוך השם, אני כבר עוסק בתיקון נשמות ישראל, אני כבר בעולם הזה בשביל לתקן את נשמות ישראל. אז ברגע שהיה לו את הביטחון הזה, ברגע שהיה לו את הביטחון הזה, שם הוא נכשל. אותו דבר גם קורח,
הביטחון שזהו, אני כבר כל מה שאני נשאר בעולם הזה זה לעזור לכלל עם ישראל, לחזור בתשובה. ברגע שיש את הביטחון הזה, נכון שבדור שלנו כרגע לא כל כך מביאים אותנו לניסיון הזה, כי כל שנייה מראים לנו איפה אנחנו נמצאים, לא באפשרות אלא במציאות. אנחנו איזה, אנחנו לא צריכים להתאבץ הרבה לחשוב לאן אנחנו יכולים להגיע. אנחנו מעבירים לנו סרטים, במקרה הטוב רק סרטים במחשבה, איפה כל שנייה אנחנו יכולים להיות. האדם הזה יכול להיות את זה, אבל יכול להיות שיהיו זמנים, בעזרת השם, אנחנו גם מקווים, נזכה לעלות, נזכה להזדקך, נשכח שהיה לנו יצרה מגושם. צריך תמיד לזכור, כל עוד האדם בעולם הזה בגוף, האדם בסכנה מאוד מאוד גדולה. אין ביטחון, אין ביטחון. ברגע שאדם יודע את זה, משמיים שומרים עליו. ככה אומר בספר אור המצפון. זה צריך שמירה. זה הבחינה של החלק הנסתר. החלק הנסתר. מה שרבנו אומר פה, ועדיין נשאר בו כלום, לא ביטל את הפנימיות של הגאווה ושל הגסות, זה לדעת שיש בזה גם השגות, למה לא לבטל את הגאווה ואת הגסות. כתוב בגמרא, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא אמר לירובעם בן נבט, חזור בך, ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. אז רק תעשה תשובה, אנחנו הולכים לטייל בגן עדן. מה הוא שאל אותו? מי בראש? אז הוא אמר לו, בן ישי בראש. אז הוא אמר, אם כך, לא בינה. לא, אז אני לא רוצה לחזור בתשובה. זה, מישהו יכול להבין את זה? אומרים לך, בוא, תחזור ונטייל בגן עדן. בגן עדן אכפת לך מי יהיה בראש? אז רואים שבאמת, כשנמצאים בגן עדן, זה לא, באמת אין גאווה ואין תחרות. אבל פה בעולם הזה, שאנחנו לא מרגישים את הגן עדן, אז אנחנו חושבים שגם שם יהיה את התחרות הזאת. זה באמת משנה מי יהיה בראש. אבל המהר"ל מפראג כותב שיש בזה סוד עמוק מאוד בדבר הזה. שהוא אמר לו, אם כך לא בינה. כי זה באמת תמיה. אדם כזה גדול, אדם כזה חכם, איך אתה, על מה אתה מתווכח פה בדיוק? אומר לך, תחזור בתשובה, תיכנס לגן עדן, אחרי שעשית עבירות. אבל הקדוש ברוך הוא מדבר איתך, זה כבר דרגה של נבואה. הקדוש ברוך הוא אומר לו, חזור בך. הוא נביא גם, והוא לא מוכן לחזור, כי בן ישי לפניו. המהר"ל מפראג כותב שזה סוד מאוד גדול, הדבר, הנקודה הזאת, שהוא אמר לו, אני לא מוכן לחזור. למה, מה העומק של הדבר? בזוהר הקדוש כתוב, אלמא דאיתגליה ואלמא דאיתקסיה, כי כל העניין של ירובעם בן נבט, שהוא לא בירר את האלמא דאיתקסיה, את הנגיעות באלמא דאיתקסיה שלו, הנסתרות מתו. בזוהר הקדוש כתוב, שאלמא דאיתגליה זה נקרא מלכות, והכינוי של המלכות זה אני. ויש, ואלמא דאיתקסיה זה בינה עילאה, והכינוי שלה זה מי. שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. אלה זה אלמא דאיתגליה, ומי ברא. אלמא דאיתקסיה ברא, זאת אומרת, הפנימיות של אלמא דאיתגליה זה אלה. מי זה שם קדוש, נכון? לא. כי יש מדרגת מה ומדרגת מי. לא, זה לא שם קדוש. לא שם קדוש. בסדר, גם בזה, זה... אחר כך, תשאל אותי אחר כך, אז אני אגיד לך. אבל על כל פעמים זה לא שם קדוש מי. זה שם שמרמז על מדרגה, המדרגה הרוחנית שנקראת אלמא דאיתקסיה. כשהקדוש ברוך אמר לירובעם בן נבט, חזור בך, ואני ואתה, ובן ישי נטייל בגן עדן, הוא הבין את עומק דברי הקדוש ברוך הוא. בבחינת אלמא דאיתגליה, ירובעם בן נבט זה הוא לפני בן ישי. אבל מה הוא שאל אותו? אמר לו, תגלה לי באלמא דאיתקסיה, בפנימיות ובנסתר של הבריאה, מי קודם, אני או בן ישי? ואמר לו, בן ישי, אז הוא לא מוכן לקבל את זה. הוא לא מוכן לקבל שבן ישי לפניו, כי האלמא דאיתקסיה זה האמת לאמיתה. אז הוא אומר, אני לא מוכן לקבל באמת לאמיתה שהוא לפניי. המהר"ל מפראג אומר, למה הוא לא מוכן לקבל את זה? מה אכפת לך? מה עכשיו התחרותיות הזאת? מה זה? העולם הבא, גן עדן, זה ליגה לאומית? צד הפזמונים, מי זכה במקום הראשון? אתה חכם גדול. הטענה של ירובעם בן נבט הייתה, הוא היה קדוש מאוד. הוא היה מצאצאי יוסף, שהעניין של יוסף זה כוח ההתגברות על היצר הרע. זה השורש של עניין של יוסף.
וכל המהות שלו, איש אפרתי, זה שהוא קדוש, ודוחה כל הזמן את היצר הרע, עד שהוא כופה אותו לגמרי. זה העניין של יוסף, משיח בן יוסף וכן הלאה. ואילו דוד, זה הבחינה של הבעל תשובה. מה זה הבחינה של הבעל תשובה? זה עבודה במהות אחרת לגמרי. העבודה של דוד זה כן ליפול וכן להיקשה, לא דווקא בעבירה, אבל במחשבה, בדיבור, ברצון, לא משנה, להיות כן לחוות את שפלות העולם הזה, ומשם לחזור בתשובה. כל מה לחזור לקדוש ברוך הוא מהמהות הזה. כמו שכתוב בגמרא, וירובעם בן נבט הכיר טוב את המשפחה הזאת. הוא היה אחד היועצים של שלמה המלך, ירובעם בן נבט. אז הוא הכיר טוב. הסיפורים על דוד המלך, זה לא, הוא לא קרא בתנך על דוד המלך. הוא חי את זה. זה היה כתוב, זה היה בתקשורת. ערוץ 13 שידרו את השדירים על זה, על דוד המלך. ואחד הראיות שהביאו כנגד דוד המלך, זה היה שדוד המלך טבע אשת איש לדבר עבירה. לא בת שבע, את אביגיל, הוא טבע אותה לדבר עבירה. בסדר, הוא לא עשה איתה עבירה. בסוף זה גם כן, מה, היה שם הסיפור לא כל כך זה. הוא טבע אותה לדבר עבירה, הצילה אותו. אבל בסוף הם התחתנו, בעלה מת, ומי יודע אם לא מהתפילות של דוד הוא מת, כי דוד רצה אותה. אפשר לדעת מה לך שם. זה מתאים לזה שהוא לקח אלמנה לאישה, שקודם כל הוא טבע אותה לדבר עבירה. הרבה סיפורים היו. אז יורם מנבט ידע, תראה, על מי אתה אומר שבאלמא דאיטקסיא הוא לפניי. הוא היה בז לדוד. בוא נתבונן על מה הוא בז. אומר, זה שאתה משאיר אותו בגדר היהדות, בסדר, יש תשובה, הוא לא מתכחש למציאות התשובה. טוב, אני, ברוך השם שהוא אומר לבורא עולם, ברוך השם, בראת את התשובה וזה בסדר, אני מקבל את זה שבראת את לתת לכל יהודי אפשרות לחזור. אבל להגיד שזה שטבע אשת איש לדבר עבירה, והוא כולו אדמוני וסוער בראשו, הוא רצה בכלל להרוג את בעלה של אביגיל, אחר כך כל הסיפורים בת שבע, תראה גם איזה סיפורים יש אצלו בבית. תראה איזה בית זה בכלל הדבר הזה. זה שאתה משאיר אותו בעם ישראל, זה בסדר, אני מקבל את זה. אבל להגיד שהשפלות הזה, הדרך הזאת, המציאות הזאת שהוא נמצא, זה יותר גבוה מהדרך שלי, זה אני לא יכול לקבל בשום פנים ואופן. בשם המהר"ל מפראג, לא בעיני, אני לא מוכן לקבל את ההבנה הזאת שאדם שטבע אשת איש לדבר עבירה והיה לו תאוות, ואני יודע שהיה לו תאוות, אני גם מכיר את הבן שלו, אני הייתי יועץ שלו, חייתי שם בארמון, אני יודע מה הולך שם. לא מוכן לקבל שאני בחוט השערה של מחשבה, של תאווה, אני נלחמתי מגיל צעיר ולא היה לי אף פעם מעבר לזה, לא יכול להיות שהוא יותר גדול ממני. זה בעצם טענה כנגד הנהגת הבריאה, הדבר הזה. ואיפה, שימו לב, איפה הטעות שלו? באלמא דאיטקסיא. הכל זה טעות באלמא דאיטקסיא, בדברים הנסתרים. ובאמת, לכאורה, יש מקום, אולי יש מקום לשמוע את הטענה של ירובעם בן נבט. ואדרבה, ירובעם בן נבט אומר, אני לא דוחה את הנשמות המסכנות האלה מהקדושה. יש להם איזה אחד של בעלי תשובה, אבל להגיד שהם יותר גדולים ממני, שאני קדוש וטהור ואין לי מחשבה אפילו אחת על זה? אז באמת, מה הטעות שלו בזה? לכאורה יש מקום איזה? יש מקום לקבל את דבריו של ירובעם בן נבט. למה בעצם, איפה הטעות שלו באמת? כן, אבל בסדר, אני מקבל, אבל הוא טוען טענה, לפי הדברים האלה, הוא טוען טענה לקדוש ברוך הוא. איך יכול להיות בן אדם שבגיל, אני זוכר שבגיל 13, ביום הבר מצווה שלי, מאז אין לי אפילו כחוט השערה של מחשבה של תאווה גשמית. וזה, אני יודע איפה הוא, אני מכיר טוב טוב את המשפחה הזאת. כשעלה מהבוץ, בוא נזרוק אותך לבוץ, מקטנות ונראה תעלה למדרגה הזאת. זה שעלה לבוץ ועלה למדרגה הזאת, זה על הטבע. אז היום המנבט אומר, תראה, אבל אין לי שום מחשבה, אין לי שום מחשבה של תאווה מעולם הזה. אבל הטעות של ירובעם בן נבט, שהוא לא מבין שזה שדוד עבר עליו מה שעבר עליו, כי זה הקדוש ברוך הוא עשה שיעבור עליו, ומה שאתה לא עובר עליך, זה הקדוש ברוך הוא עשה שלא יעבור עליך. אבל אם אתה היית במקום שלו, אז מי יודע מה אתה, איפה אתה היית. זאת, מה יחסה לו פה בנקודת, אז זה מה שרבנו אומר פה, הגאווה הדקה הזה, שלא מבין בעצם שהאדם שעובר עליו
משברים ונפילות וירידות ומלחמות, ועליך לא עובר, ועליך לא עובר, זה לא כי אתה באמת יותר צדיק מהשני, אלא הקדוש ברוך הוא בחר בזה שיעבור את הדברים האלה, ובך הוא בחר שלא יעבור את הדברים האלה. וזה לא מעלה מצד עצמך בכלל שאתה לא עובר את הדברים האלה. משמיים, יש סיבה, בורא עולם חילק שטחי עבודה, נתן לך עבודה אחרת. אני לא אומר, זה לא עבודה קלה. שיהיה נקי במחשבה, זה לא עבודה קלה. זה גם עבודה של מסירות נפש. אבל זה לא העבודה של המסירות נפש ליפול לתוך ביצות, וכמו שאתה אומר, לקום מהביצות האלה. אומר רבי צדוק הכהן, המסירות נפש, יש מסירות נפש של בחינת יוסף, ויש מסירות נפש של בחינת דוד, זה לקום מכל הנפילות. אז הוא אומר ככה, והמסירות נפש של דוד גדול פי 100 מהמסירות נפש של יוסף. בזה. ובחינת, ונשמות של בחינת יוסף לא היו יכולים לעשות את העבודה של נשמות בחינת דוד. הביטול הזה, הביטול, חסר היה לירובעם בן נבט את הביטול הזה, לכן גם לא יכול לברר את הפנימיות שלו, את הנקודה הדקה. באמת איך הוא היה יכול לקבל את זה? הוא איש שפרתי ואיש קדוש, מה, איך הוא היה יכול לקבל את זה? על ידי שהיה כל הזמן מתבטל לדוד ושלמה. הכוונה, אפילו לא ביום יום, יודע, הם צריכים לקבל ממני, כי באמת בחינת דוד צריכה לקבל מבחינת יוסף. הם מחזקים את הבעלי תשובה, הם מחזקים את מי שעובר עליו, הם מאירים בנו. אבל מישהו בבחינת דוד ועובר את כל המשברים האלה, הוא יודע שהוא צריך לקבל מהצדיק מבחינת יוסף. למה? כי בעולם הזה הוא רואה. הוא צדיק, אני לא צדיק, אני חייב לקבל ממנו, הוא רואה את זה. אבל הניסיון הגדול של הצדיק שהוא צריך לקבל מבחינת הבעל תשובה. וזה, ואז זה שלמות, וזה ירובעם בן נבט מהנקודה הזאת. ובאמת, מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה צודק, בעלמא דאיתקסיא, באמת העבודה של הבעל תשובה יותר גבוהה מהעבודה של הצדיק. וזה למעשה הגמרא אומרת במסכת ברכות במסכת סנהדרין. כמו שבעלי תשובה עומדים, אפילו על זה, על זה זה נאמר, הנקודה הזאת. ולכאורה, הצדיקים הגדולים, האם, לפי לשאול הגמרא, השאלה ששואלים, האם במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. אז מה, הבעל תשובה יותר גדול מאברהם אבינו? יותר גדול ממשה רבנו? וכן, איך זה מסתדר עם הגמרא? אבל פעם קצת דיברנו על הנקודה הזאת, שיש צדיקים שהם כלולים מצדיק ובעל תשובה ביחד. הם כלולים משתי הבחינות האלה. ואז לכאורה זה סותר, כי צדיק אומר שהוא לא חטא, בעל תשובה אומר שהוא חטא וחוזר. איך זה מסתדר שיש צדיק שכלול גם מצדיק וגם מבעל תשובה? באיזה בחינה זה, הוא יכול להיות גם כלול מצדיק וגם מבעל תשובה? יש בזה כמה וכמה תשובות על הנקודה הזאת. אבל יש צדיקים שבאמת במעשה הם קדושים וטהורים, אבל הם נכנסו לכזה עומק של עבודה שהם הגיעו לאלמא דאיתקסיא שלהם בעבודה שלהם, ובאלמא דאיתקסיא שלהם הם רואים את כל אפשרויות החטא. זאת אומרת, בתוך עומק הנפש שלהם הם מזהים שיש להם את כל התאוות ואת כל המידות הרעות, וזה מתחיל, והם נלחמים בזה. אז בפועל הם לא חוטאים, אבל בפנימיות שלהם יש להם עבודה מאוד גדולה כנגד הדבר הזה, וזה אחד הבחינות שנכלל צדיק עם בעל תשובה ביחד. זה אחד הבחינות. אז על כל פנים, זה רק צדיקי האמת, או שיש גם צדיקים שכאילו לא רק צדיקי האמת שכלולים בזה גם וגם? בפשטות, כל אדם יכול להגיע לבחינה הזאת, אפילו אם הוא בעל תשובה, הוא גם יכול להגיע, יש לו אפשרות להגיע לבחינה הזאת. איך? בעצם הצדיק שנקרא צדיק כלול מבעל תשובה, וצדיק מבעל תשובה, זה נקודת אמת מאוד חזקה שהייתה לו לגלות בתוכו את כל היצרה שיש בתוכו. ואז הוא ראה שיש לו יצרה של מרד ושל תאוות הכי גדולות של העולם הזה, אפילו שהוא לא רואה זה, אפילו שהוא זה התגלה והתברר בתוכו כל הבחינה הזאת, וכל אדם יכול להגיע לזה. לקחתי את עץ אפרים ואת עץ דוד ואסלים יהודה. כן, כן, זה הבחינה. הכוונה
שבחינת הצדיק ובחינת הבעל תשובה התכללו ביחד, כן, לעתיד לבוא. זה לא יודע שזה הבחינת הנקודה הזאת. אבל רק נחדד את זה, בעיקר מה שרבנו אמר פה, אפילו לבטל את המשהו, זה שהדרך שלנו זה ברוך השם ההתקרבות לצדיק, התורה, התפילה, ההתבודדות, אבל תמיד לזכור לא לחשוב שבאמת השגנו. השגנו כן, אבל עדיין לא תיקנו את הכל. לא לחשוב שאנחנו צדיקים גמורים, שאנחנו מתוקנים. תמיד לזכור שאדם ברגע אחד יכול לעוף מקודש הקודשים לתאילנד. זה בשנייה, זה לוקח שנייה אחת הזה, הבחינה הזאת. כשאדם יודע, כשאדם כל הזמן הולך עם הנקודה הזאת, הוא יודע, יש לי בחינת יצרה שאני לא יודע, ולזכור את זה. מצד העבודה שלנו, זה התפילה, התבודדות, חשבון הנפש, לדבר עם השם, זה העבודה שלנו. מצד המשהו שנשאר באדם, זה העבודה שקודם כל לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, לעבוד על זה כמובן, באהבה ובשמחה, כי לזכור, תמיד זה מבטל את החלק הרע הנסתר שבתוכנו, והבחינה השנייה זה, לא להתבלבל, כי יש זמנים, ויש מצבים שהעץ הרע אומר לבן אדם, תשמע, אתה צדיק הדור, אתה סגן צדיק הדור, אתה רבי שמעון למטה, ורבי שמעון למעלה, ואתה למטה, יש כאלה, איזה, הוא מגיע אלינו ואומר לנו את זה. וצריך תמיד ששומעים את הדיבור הזה ממנו, צריך להגיד לו, הלוואי שאני אזכה לחזור בתשובה שלמה. צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, תעזור לי להיות בעל תשובה. אני לא רוצה לא להיות צדיק הדור, לא רוצה להיות סגן של המשיח, או וכן הלאה. אתה להגיד לקדוש ברוך הוא, הלוואי שאני אזכה לעשות תשובה שלמה. תעבור לי רק בגלל בכי לרוח. אבל האינטרנט. אז למעשה, כן, הנקודה הזאת, אני שאלו קודם שאלה. במצב הזה, בעבודה הזאת, אמרנו שזה עניין קבל באהבה. עוד דבר, עוד בחינה כזאת, שאחד הנקודות שנחשף הפנימיות זה שהאדם עומד במצבים שהיצע הרע יותר חזק ממנו. היום רואים את זה הרבה, זה כי ההנהגה היא מאוד עמוקה ופנימית. באמת, מצד אחד אנחנו עוברים מה שעוברים, אבל באמת מתקנים אותנו פה זיכוך אחרי זיכוך בדור הזה. ואחד הבחינות בזה, זה שיש יצע רע שהוא יותר חזק מאיתנו. יש מהלך כזה. שיצרה שיותר חזק מאיתנו. היום רואים את זה בהרבה תחומים. אם זה בסמים, אם זה בתאווה הידועה, אם זה באינטרנט. ופה, אם היצרה יותר חזק מאיתנו, פה מתעוררת השאלה, אז מה נעשה? זאת אומרת, אנחנו אומרים, יש מציאות, יש גזרה, יש שטחים, ששם היצר יותר חזק מאיתנו, ולפעמים מעבירים אותם. אז פה מיד מתעוררת השאלה, רגע, אתה אומר לי לכתחילה, שהנתונים שהוא יותר חזק ממני, אז מה אני אעשה? פה העבודה זה התפילה והרצונות ולא להתייאש. ואז, כשאדם עובר את המקום שהיצר יותר חזק ממנו, והוא רואה שהוא לא יכול להתגבר על זה, והוא לא מתייאש, הוא לא עוזב את התפילה, את הרצון, והוא מאמין, אני לא יכול, אבל הקדוש ברוך הוא כן יכול, אז משמיים בסופו של דבר מוצאים אותו מזה. נקודה מאוד מאוד חשובה. סיפר לי יהודי, חצי שנה, מישהו שאני מכיר אותו הרבה שנים, ידיד טוב שלי, הוא סיפר לי, 32 או 33 שנה, לא היה יום שהוא לא היה מעשן זה, את הסבים האינדיאנים. אתה יודע, מעלה ריח ניחוח של השם. זה אמר, מגיל 13 אומר, זה היום ברוך השם, בן 40 פלוס, לא היה יום אחד שלא ישנתי. הוא אומר, לא רוצה, הוא אמר, זה כבר 10 שנים הוא מספר לי, הוא לא רוצה לעשן. אבל הוא אומר, זה לא מציאות שאני יכול בכלל לחשוב איך אני מתנתק מזה. אז דיברנו, ברוך השם התקרב לרבנו מאוד וזה, והוא התחיל ללכת מאוד חזק עם העניין של תפילה ורצונות וזה. יום אחד, פשוט יום אחד הוא קם בבוקר, זהו, זה לא קיים. לא רוצה את זה, לא שייך לו. שיקרה את סיגר הנסר. כן, כן. אנחנו יודעים. אבל אני באמת לא יודע כבר מה לעשות. אז במקום שיש הרבה בחינה כזאת, במקום שאדם שבוי, שאדם רואה שהוא לא יכול, לא להתייאש מהתפילה, מהרצונות ומהאמונה שהקדוש ברוך הוא כן יכול.
להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.